מה לא ברור, הכל ברור, ותיאבון, תודה. בבקשה, תיאבון. וואו, אני הייתי מסתיר. וואו, בבקשה. ואני איתך לירון גבאי, עם המרק הכי שווה בתל אביב. יש לך שם מרק חנירה. המרק הזה אני קורא לו מרק טייסים, כי הוא אוכלים אותו בבוקר, את לא אוכלת כל היום. בקרה עמוקה מסביב חומוס בפנים של שוקה, עליו חין השם מזל, גרגרי חומוס, פטרוזיליה, תבלינים, שתי פיתות בצד, סלטים כיד המלך ופינוקים עליי. בתיאבון. סלם הפרטה מי היו אומרים, תהיה בריא מותם.